גם החיים שלי הם לא אידיאל, מה לעשות? לכולנו זה קורה. היום אני התעוררתי והתחלתי ישר להעיר את הילדים, לארגן סנדוויצ'ים, הכל היה בכזה מין כאוס ועצבים, ואז הבן שלי בא אליי ואומר, אמא, את התעוררת היום לא בזמן, נכון? חשבתי על זה רגע וזה נכון. אז בשביל שהבקרים של כולנו יהיו יותר שקטים, יותר רגועים, יותר סובלניים, קבלו את הטיפ שאני היום לא יישמתי, אבל זה קורה פעם אני מודה. קחו לעצמכם 10 דקות. 10 דקות שהן רק שלכם בבוקר. אז אני בדרך כלל עושה את זה, אני קמה לפני שהבית מתעורר, ואני לוקחת את הכוס קפה שלי, 10 דקות עם עצמי, ואז מעירה את הבית. אתם יכולים לעשות כוס קפה, כוס תה, מדיטציה, מה שנוח לכם. אבל אמא, תזכרי, ברגע שאת דואגת לעצמך, את הופכת להיות אמא טובה יותר. להמשך טיפים, תמשיכו לעקוב.